אריק איינשטיין, איך אפשר לסכם את פועלו של איש שהשפיע כל כך הרבה שנים על כל כך הרבה אנשים? אדם נדיר שגם במדינה שסועה, פוליטית ודתית וחברתית, כמעט ואין מחלוקת על האישיות שלו, על היצירה שלו. אולי איינשטיין היה הקונצנזוס הישראלי האחרון. אז איך אפשר לסכם? ציון אנוס ניסה בכל זאת. איך הזמן שוב מזדחל לו כמוצר, איך הלילה שוב יורד לאט לאט. רובנו לא הכרנו אותו אישית, אבל מרגישים שאיבדנו היום חבר קרוב, מישהו שמלווה אותנו כל החיים. כן, הם שוב חוזרים אלינו הימים הארוכים העצובים. אריק איינשטיין, כך נדמה, היה הפסקול השפוי של חיינו. כל רגע ישראלי, כל חוויה שעברנו בעשורים האחרונים, אפשר לקשור לשיר שלו. זר באמת לא יבין את זה. רק מי שגדל כאן בישראל, אפילו עם עזב וחי 30 שנה בסן פרנסיסקו על המים, מרגיש מחניק קצת בגרון ביום הזה. היום שבו אנחנו נפרדים מאחד האנשים הבודדים שבאמת כולנו כאן מתחברים אליו. שהיינו צעירים, את זוכרת? אריה איינשטיין נולד ב-1939 בתל אביב. הוא אהב לשיר, אבל עסק בעיקר בספורט. היה אלוף ישראל לנוער בקפיצה לגובה ושחקן כדורסל. אין אחרת. כשהגיע לגיל 18, בגלל בעיות ראייה קשות, לא ידע מה יעשה בצבא. בסוף, בלחץ אביב, שחקן תיאטרון האוהל, הוא התגייס ללהקת הנחל. במקור ללהקת הנחל התקבלת כשחקן. כשחקן, כן. נכון? לא ידעתי אף שיר אחד מהתחלה, סוף שרתי משהו, שיבולת בשדה, קוראה ברוח. אז אני חמה אנדל הלכה, הרי לא היה מיקרופונים. היא הלכה אחורנית באולם ואמרה, לא, אין מיקרופונים בלהקת הנחל. היא הלכה אחורה ואמרה, יותר בקול רם. ואז לאט לאט אמרו, אלא יש לו קול נעים, מנעים, קול קטן כזה. ואז נתנו לי שיר סולו. אל תתבייש, היה עצוב, אל תצטער, אם תצטער, זאת היא עונה כזאת חבוב, זה רק הסתר וזה עובר. אז הבנתי, מה זה? אני, הילד הזה מפה, מהזה, מהקפיצות, מהזה. עומד ושר סולו, ואז קיבלתי קצת ביטחון על לב זמר. אל תאבין לבד ילדה ברחוב, בשיער גולם. כשהשתחרר, הצטרף איינשטיין לשלישיית גשר הירקון עם יורם גאון ובני אמדורסקי. הרוח והחושך והמים. כשגאון עזב ובמקומו הגיע ישראל גוריון, הרגיש איינשטיין כגלגל חמישי בדודאים, ועזב. שמה מה שבאתי? במקביל הוא התחיל לפתח קריירה קולנועית. רוח של ערב, אומר בצד. באמצע שנות ה-60 הוא כבר נחשב לכוכב גדול. אני אגיד לך, לי ולך, לי ולך, לי ולך. הוא זכה פעמיים בפסטיבל הזמר, היה בעצם מלך המיינסטרים. אבל רגע לפני מלחמת ששת הימים הוא פגש את שמולי קראוס, ועולה חדשה בשם ג'וזפין קאץ. ביום א', ביום ד', ביום קיץ, ביום חורף. פתאום התברר שאפשר לשיר בעברית עם לחנים שנשמעו כמו בעולם הגדול. תשמע קולי, רחוקי שלי. החלונות הגבוהים היו הצלחה אדירה, ואחרי מלחמת ששת הימים יצאו להופעות באירופה. אבל אריק חזר אחרי פחות מחודש. השיר בשפה זרה זכרת, נורא פשוט. ככה שכל השאלות האלה הצלחת, חוץ לארץ, שמוץ לארץ. עזוב, מה אנחנו זמרים באנגלית? פגישה עם שלום חנוך ועם להקות שהופיעו בדרום תל אביב שינו בלי הגזמה את התרבות הישראלית. מה אתה עושה כשאתה כאן בבוקר?
את אותם הדברים, אבל לאט. אריק היה החוליה שהעבירה אותנו מהמאה שעברה על המודרניות. מהזמר העברי הלאומי פטריוטי, לשירה אישית נורמלית לא בומבסטית. למה לא, למה לא, למה לא, יבוא כבר עכשיו, מה שבטח יבוא מחר. בעצם מהזמר העברי לרוק הישראלי. יש גן בצפון העיר, בצפון העיר יש גן. שמי שמזדיין בו, נשבר לו הקטן, אם את זוכרת מי אני. עד אז לא שמעו בשירה העברית מילים כאלה. סביב איינשטיין וחברו הטוב אורי זוהר התגבשה חבורת לול ששינתה את הכללים. עד אז במוזיקה שלנו היו פזמונאים שכתבו עם מלחינים והעבירו את השיר לזמרים. בפעם הראשונה התייחסו למוזיקה בתור מכלול, בתור יצירה. יש לי הרבה לאהוב מראש, יש לי דמיון שעוזר לפעמים לשכוח. תן לי צעוק, תן לי מוד. אתם הרגשתם שאתם עושים משהו חדש? לא, אף פעם זה לא ככה. האנשים שהם יוצרים או מבצעים, הם אף פעם לא יכולים לדעת מה אני הולך להגיד לזה, מה הרומא, מה המשקע שהם יוצרים, במה הם מקסימים או דוחים. מה הוא קפה? השופטים אינם מצליחים לעצור אותו, בקיאותו בתנ"ך היא נפלאה. שם ירמיהו ויושעיהו וירמיהו ויושעיהו. בזכות! חבורת לול לא הסתפקה במוזיקה. בפרץ יצירה וכישרון יוצאים דופן, הם אחראים לכמה מהרגעים הקלאסיים במדיום החדש, הטלוויזיה. פאפי, יא? זה פלסטינה? יא? אבל זה הכל חול, פאפה. אנחנו נבריח השממה, דודום קופ. תראה את היקס. דנקשן, מתשן, מתשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אל ג'אבום. איינשטיין התגלה כאן כקומיקאי מעולה, ובסרטים של אורי זוהר גם כשחקן קריזמטי וממגנט. אבל כמה? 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 תגידי לי, כמה מגיע לי, אה? כמה? רגע, מה את חושבת שאני לא יודע מה עובר עלייך? אני לא יודע כמה קשה לך, אני יודע, אני עיוור, אני אידיוט, אבל למה את לא חושבת גם קצת כמה קשה לי, אה? מירב. ערב, אני נוסע לדיסקוטק עם המסריחים האלה, עם האידיוט הזה, בשביל מה? מה, אני נהנה מזה? אני הולך לרקוד, לחפש בחורות? תגידי לי, זה בשביל לחם. כדי לממן את הסרטים הופיע איינשטיין לעיתים כמה פעמים בערב. מציצים מתחילת שנות ה-70 מציג את הטראומות שחווה בהופעות במועדונים. אלף חולרות הכי גרועות של ירושלים מזיזים אותי, ושם אחר בודר בקות רצח שיסלרו מעולים, בואו! רצים לאוטו החום הגדול לפרקק, נכנסים טריקת דלתות. עושים אוויר, אני מסתכל, אני אומר לו. אני גמרתי, חביבי, אני למקומות האלה יותר לא נכנס. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אריק שינה לנצח את המוזיקה הישראלית, הוא חזר למחוזות המלודיים יותר, אבל המשיך לטפח יוצרים צעירים להפוך כמעט כל שיר לקלאסיקה. אחרי תאונת דרכים קשה שעבר בשנות ה-80, החליט להפסיק לחלוטין להופיע. סירב אפילו להצעות של מיליונים. תשמעו ברדיו, תראו בווידאו. להכריח את עצמך לעשות דבר. זה חלק מהאומנות. זה לא באופי שלי, היוני. תופיע אתה. וואלה יופי, הוא שולח אותי. זה לא באופי שלי, מה אני אעשה? זה אין פה שום דבר מסתורי. למה, מדוע הוא פרש? הוא פרש כי הוא לא יכול יותר. שירים אבל אני אוהב להיות בפעמים. אתם מהלימון והספרים הישנים, כן אני. שנות ההסתגרות שלו באו בדיוק בשנים שזה מה שקרה לחברה הישראלית. שכל שבט הסתגר בינו לבין עצמו בדלת אמותיו. לא בסביבה הטבעית שלי.
אריק הגיח מדי פעם עם תקליט חדש, מערכונים או משהו בענייני ספורט. ברגו מברזי אנצ'לוטי דונדוני, קניג'ה בורוצ'אגה בסוולדו מרדונה. הנה, החבר הטוב שלי. הוא חזר בתשובה. כל השנים נותר איינשטיין חילוני גמור, גם כשהחבר הטוב, אשתו הראשונה של איינשטיין, אלונה, ושתי בנותיו חזרו בתשובה. שתי הבנות התחתנו עם בניו של אורי זוהר, אבל גם לבריתות של הנינים איינשטיין כבר לא הגיע, נשאר בבית. הקטע הזה של, לא העניין של הזקנה כל כך, כמו כמה זמן נשאר לך עוד להיות פה, אתה יודע, זה הקטע. הדאגות האלה, שאלון. שעון החול עוזר. ואני ציפור זקנה, נשארתי בקן. מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. לילה, אגדת מוזיקה ישראלית, לא פחות. ערב לפני שהתמוטט, עוד הספיק להתראיין כאן בתוכנית הלילה, על הטור החדש שעמד לכתוב במעריב. שלום, אריק איינשטיין. הלאה, שלום. מה שלומך? אני בסדר, תודה. קצת שרוד, אני פה. מה קרה? אני חזרתי מסיבוב הופעות מהסלון לחדר שינה. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום. ובסוף, אחרי כל ההספדים, נשאר עם המוזיקה. עם כל הבריטון החם, המלטף, משרי הביטחון, עם המבט הקריזמטי החודר, עם המילים שנגעו בכולנו. אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. ומעל הכל עם העצב, עם הגעגוע. לא לאריק האיש, אלא בעצם לעצמנו. תדעו שיש פתרון. כי אריק איינשטיין הוא מדינת ישראל שהייתה ולא תשוב עוד. יצירתית אבל צנועה, מלאת הומור בלי גרם אחד של רשע, מתפוצצת מכישרון אישי אבל מאמינה בעבודת צוות, והעיקר נורמלית ומלאה אופטימיות כמוהו. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע, יש בי אהבה והיא תנצח, יש בי אהבה. והוא ניצח.